פרק ח. ואלישע דיבר אל האישה אשר החיה את בנה לאמור, קומי ולכי את וביתך, וגורי באשר תגורי, כי קרא אדוני לרעב, וגם בא אל הארץ 7 שנים. ותקום האישה, ותעש כדבר איש האלוהים, ותלך היא וביתה, ותגור בארץ פלישתים 7 שנים. ויהי מקצה 7 שנים, ותשוב האישה מארץ פלישתים, ותצא לצעוק אל המלך, אל ביתה ואל שדה. והמלך מדבר אל גחזי, נער איש האלוהים לאמור, ספרה נא לי את כל הגדולות אשר עשה אלישע. ויהי הוא מספר למלך את אשר החיה את המת, והנה האישה אשר החיה את בנה צועקת אל המלך על ביתה ועל שדה. ויאמר גחזי, אדוני המלך, זאת האישה וזה בנה אשר החיה אלישע. וישאל המלך לאישה ותספר לו, ויתן לה המלך סריס אחד לאמור, השב את כל אשר לה ואת כל תבואות השדה מיום עוזבה את הארץ ועד עתה. ויבוא אלישע דמשק, ובן הדד מלך ארם חולה, ויוגד לו לאמור, בא איש האלוהים עד הנה. ויאמר המלך אל חזאל, קח בידך מנחה, ולך לקראת איש האלוהים, ודרשת את אדוני מאותו לאמור, האחיה מחולי זה? וילך חזאל לקראתו, ויקח מנחה וידו וכל טוב דמשק, מסע 40 גמל, ויבוא ויעמוד לפניו ויאמר, בנך בן הדד מלך ארם שלחני אליך לאמור, האחיה מחולי זה? ויאמר אליו אלישע, לך אמור לו, חיות תחיה, והראני אדוני כי מות ימות. ויעמד את פניו ויישם עד בוש, ויבק איש האלוהים. ויאמר חזאל, מדוע אדוני בוכה? ויאמר, כי ידעתי את אשר תעשה לבני ישראל רעה, מבצריהם תשלח באש, ובחוריהם בחרב תהרוג, ועולליהם תרטש, והרותיהם תבקע. ויאמר חזאל, כי מה עבדך הכלב, כי יעשה הדבר הגדול הזה? ויאמר אלישע, הראני אדוני אותך מלך על ארם. וילך מאת אלישע, ויבוא אל אדוניו ויאמר לו, מה אמר לך אלישע? ויאמר, אמר לי, חיות תחיה. ויהי ממוחרת, ויקח המחבר, ויטבול במים, ויפרוס על פניו, וימות, וימלוך חזאל תחתיו. ובשנת 5 ליורם בן אחאב מלך ישראל, והושפט מלך יהודה, מלך יהורם בן יהושפט מלך יהודה. בן 32 שנה היה ומולכו, ושמונה שנים מלך בירושלים. וילך בדרך מלכי ישראל, כאשר עשו בית אחאב, כי בת אחאב הייתה לו לאישה, ויעש הרע בעיני אדוני. ולא אבה אדוני להשחית את יהודה למען דוד עבדו, כאשר אמר לו לתת לו ניר לבניו כל הימים. בימיו פשע אדום מתחת יד יהודה,
וימליכו עליהם מלך. ויעבור יורם צעירה, וכל הרכב עמו, ויהי הוא קם לילה, ויכה את אדום הסובב אליו, ואת שרי הרכב, וינוס העם לאוהליו. ויפשע אדום מתחת יד יהודה עד היום הזה, אז תפשע לבנה בעת ההיא. ויתר דברי יורם, וכל אשר עשה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה. וישכב יורם עם אבותיו, ויקבר עם אבותיו בעיר דוד, וימלוך אחזיהו בנו תחתיו. בשנת 12 שנה, ליורם בן אחאב מלך ישראל, מלך אחזיהו בן יהורם מלך יהודה. בן 22 שנה אחזיהו ומולכו, ושנה אחת מלך בירושלים, ושם אמו עתליהו, בת עומרי מלך ישראל. וילך בדרך בית אחאב, ויעש הרע בעיני אדוני כבית אחאב, כי חתן בית אחאב הוא. וילך את יורם בן אחאב למלחמה עם חזאל מלך ארם ברמות גלעד, ויכו ארמים את יורם. וישוב יורם המלך להתרפא ויזרעאל מן המכים אשר יכוהו ארמים ברמה, והילחמו את חזאל מלך ארם, ואחזיהו בן יהורם מלך יהודה, ירד לראות את יורם בן אחאב ביזרעאל כי חולה הוא.